אנחנו אומרים שלום לאיתמר פלג, שלום. שלום וברכה. בחודשים האחרונים אנחנו עוסקים לא מעט בסיפור הזה של עשרות תלמידי ישיבות, רובם חרדים אגב ומבני העדה האתיופים, שנופלים לעוקץ של הברחת גת למדינות אירופה, שם נעצרים כשהם לא יודעים כאן בארץ או שמבריחים איתם גת או שהם בכלל לא יודעים שבאירופה גת הוא הדבר כמו כל סם אסור, למרות שבארץ הוא מותר. אתה באופן אישי נעצרת באירופה בחודשים האחרונים בגלל סיפור כזה, אז בואו, אתה יודע, נתחיל את הסיפור מתחילתו. מה קרה איתך, אברך מן השורה שיושב בבית מדרש, איך הגעת למצב של מעצר באירופה? הגיע אליי אדם שפגשתי אותו בשיעור תורה בבתי כנסת. אותו אדם הראה לי שכביכול יש לו שם אנשים שעושים את המסקים, והוא אמר לי, אתה מוזמן לבוא איתי באחד מן הטיסות שאני אטוס, ויש שם בן אדם שעושה איתו עסקים, והוא יתרום סכום יפה. לשיפוץ בית הכנסת. לשיפוץ בית הכנסת, וזה היה המטרה שלי, ונסעתי עם אותו אדם. ואז הוא רושם על שמך תיקים שאתה לא יודע מה יש בתוכם. הוא רושם על שמי תיקים שכביכול זה בגדים ואוכל, ואני שמחתי עליו, ראיתי יהודי, וזהו, זה כל הסיפור. ואז אתם נוחתים באירופה. נוחתים, כן, ושם מתחיל כל הסיפור. נעצרים, נפתחים המזוודות, פתאום אני מגלה דבר שלא ידעתי עליו שום דבר, ושמים מזיקים, ולוקחים אותך לבית מעצר, וזה חוויה לא נעימה. אם השומעים ידעו שזה דבר שהוא לא נעים, ולא לעשות את זה, כי זה מאוד מאוד מסוכן. עוד רגע נגיע על סיפור הנס שאתה מספר על איך השתחררת משם, שלא בדרך הטבע, כי אנחנו יודעים על עוד בחור ישיבה שעדיין עצורים בשעה זו שאנחנו יושבים פה. אני אולי פה בנס, מה זה אולי בטוח, אני בנס, אמרו שעוד 70 עצורים יש בעולם. במשפט התובע אמר עבירה כזאת. הברחת סמים לכל דבר. כן, זה לכל דבר, וזה עבירה מאוד מאוד קשה, ודורשים בין 8 ל-10 שנים על דברים כאלה. 8-10 שנים ההורים שלי לא יכלו לראות אותי. אמרו להורים שלי, אתם צריכים למשכן את הבית על עורכי דין. אני, בניסי ניסים, בזכות הרב שלי, הרב שלמה יהודה ינוקה, נמצא פה אז בוא תספר את הסיפור שלך בנושא של השחרור עם ינוקה. אני בבית מעצר, נעצרתי ביום שלישי בלילה. בבית המשפט הצלחתי איכשהו להגיע לטלפון שלי, והגעתי לטלפון שלי והדלקתי אותו. מה קרה בטלפון עם ינוקה? אני הצלחתי להתקשר דרך הטלפון, מישהו שכנראה היה לידו, הוא היה בדיוק סנדק בברית, והראו לו סרטון שלי שאני בוכה, וצילמתי את עצמי שאני בוכה, ואומר שאני לא עשיתי שום דבר, ושלחתי להורים. ואני רוצה לבוא בסוכות, לבנות את הסוכה. הרב, אתה אהבה שלי, הרב, אני לא קשור לזה, אמרתי להם. ובסרטון הזה אמרתי, וראו את זה, והרב שלמה יהודה ינוקה בירך אותי ואמר לי עד יום שישי ערב שבת, אני עושה הכל בשמיים ובארץ שאתה משתחרר. ובערב שבת, שעה וחצי לפני כניסת שבת, כבר העבירו אותי כבר לבית כלא. כבר העבירו אותי לבית סוהר, שם אחרי שהיה כבר את העמדה לדין והכל העבירו אותי לבית סוהר, שעה וחצי לפני כניסת שבת, באה אליי מישהי, נותנת לי מסמך, לא הבנתי מה שהיא אומרת, תחתום, מביאה לי דרכון, ואומרת לי יופרי. זה הדבר היחידי שהבנתי. יופרי, כל השאר היא דיברה בשפה שאני לא מכיר. הבנתי יופרי, אתה משוחרר, קמתי, התחלתי לעשות את התהליך, השתחררתי שעה וחצי לפני שבת. חברים, למי שעוד לא הבין, גת זה סם מסוכן וסם שנעצרים ומקבלים עונשי מאסר לא פשוטים למי שמביא אותו לאירופה. אתה מגיע עם זה לאירופה, אתה עלול להיעצר ולקבל עונש חמור ביותר. שמעתי את הסיפור של איתמר, זה סיפור שהוא יוצא דופן, הוא סיפור בלתי נתפס. בדרך כלל אדם שמבריח גת לאירופה ייעצר וישהה שם בבית מעצר ואף יישפט על כך תקופה ארוכה. איתמר היה לו, אין לי מילה אחרת להגדיר את זה, נס. כמי שעוסק המון שנים בתחום המשפט הפלילי, במיוחד בחול, במיוחד בתחום המשפט של האינטרפול והמעצרים בחול, אני כמעט ולא נתקלתי, מעולם לא נתקלתי במקרה שבו אדם הבריח סמים לאירופה ושוחרר אחרי יום אחד בלבד ללא שום הסבר. הבית חב"ד, ישר מיד נסעתי לבית חב"ד. הבית חב"ד קיבל אותי ואמר לי, תשמע, אני יודע שביום ראשון הייתי צריך לבוא אליך, להביא לך סידור לראש השנה. איך אתה פה? אני אומר לו, זה נס, נס שלא קיים בעולם. נס זה מופת מעל הטבע, דבר של שידוד מערכות הטבע, שבדיוק מה שהרב אמר, אני האמנתי בזה באמונה שלמה והתפללתי שמה שהרב אמר, זה מה שהרב אמר ביום שישי, ערב שבת, הכל אני עושה. בראש שנה כבר הספקת להיות בארץ. אז צריך לזכור שזה ערב שבת, שביום ראשון בערב חל ראש שנה, א' דראש שנה. כן.
שמע, סיפור מדהים, גם הסיפור המטורף שנפלת באותו עוקץ של גת, וגם סיפור הינוקה שהבאת לנו על השחרור. איתמר, תודה רבה.